היי, היום אנחנו נלמד מדוע אסור לחלק באפס. זה עוד נושא לכיוון תחום הצבא שאנחנו צריכים ללמוד, לשנן ולזכור. אז כשהתחלנו ללמוד שברים, לימדו אותנו שכל מספר חלקי עצמו שווה 1, נכון? 4, רגע, נגיד 4 חלקי 4 שווה 1, 10 חלקי 10 שווה גם 1, נכון? כל מספר בעולם חלקי עצמו שווה 1. גם מינוס 5 חלקי מינוס 5 שווה 1. אז מה עושים בתרגיל הזה? למשל, 4 כפול 0 שווה כמה אנחנו יודעים? 0, נכון? אז אם אנחנו נרצה לחלק את שני האגפים ב-0, אז מה יצא לנו? 4 כפול 0 חלקי 0 שווה ל-0 חלקי 0. ואמרנו ש-0 חלקי 0 או כל מספר חלקי כל מספר זה 1, נכון? אז אם אני מצמצם את שני אלה, נשאר לי 1, זה 4 כפול 1 שווה 0 חלקי 0 גם אמור להיות שווה 1, ונותן לי משוואה ש-4 שווה ל-1, וזה לא נכון. אוקיי? זה לא נכון. ולכן אסור לנו לחלק ב-0.